אהבה היום, כתבה ריקי זקן. אהבה באה כך פתאום, אהבה הגיעה כך היום. שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש. באהבה הופיע ואיך שהיא הפתיע, איך בטובה היא מקשיבה, ואיך היא מבינה ללא פלא את כל הפעימות האלה בלב לב לב, כאשר אני אוהב. ואיך מתוך התרגשות לובשת רוח שטות, באהבה פתאום באה אהבה היום. מסתובבת כמו רוח באוויר, שרה שיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש.